היי כולם, אני לינוי, בת 21 מראשון לציון. אני מאוד מאוד מתרגשת ושמחה להשתתף בתחרות מיס פרוגרס ישראל, שבה יש לי הזדמנות באמת לקדם ערך שמאוד חשוב ונוגע לי ללב, ובנוסף גם לשלב את עולם הדוגמנות שאני מאוד אוהבת. ככה, אז על הערך שאני בחרתי הוא ערך שוויון ההזדמנויות, שהוא תחום מאוד מאוד רחב, ואני בחרתי להתמקד בנושא נוער בסיכון. אם אתם שואלים את עצמכם למה, אז ככה, אני כנערה בגיל 12 יצאתי מהבית ועברתי לפנימייה, וכפי שאתם יכולים לתאר לעצמכם, זהו לא מצב פשוט ואידיאלי לילדה בת 12. ולמרות כל הקשיים, הכרתי המון המון אנשים מדהימים בדרך, שנתנו לי המון המון כלים ודרכים להתמודדויות ועזרו לי לעצב את מי שאני היום בעצם. וחוץ מלהודות לאותם אנשים מדהימים שבאמת היו שם כל הדרך בעצם, כל מה שנותר לי לעשות זה באמת לנסות לחבור אליהם ולהיות אחת מהם ולנסות לעזור לנערים שכיום במצב דומה למה שאני הייתי בו אז. ולצערי יש אלפי נערים ונערות ברחבי ישראל שלא בחרו להיוולד לסיטואציה שהם קיימים בה היום, לא בחרו להיוולד לתוך שכונת מצוקה או לתוך משפחה כזו או אחרת, ולהם אין את היד המכוונת ואין להם מי שייתן להם את היד המדריכה ובאמת יראה להם את האור שבקצה המנהרה, ממש ככה. ולמזלי אני קיבלתי את זה, ואני אשמח להעביר את זה הלאה ולעזור לאותם נערים ונערות. ואני ממש אשמח אם תצביעו לי ותיתנו לי את הבמה באמת להעלות את הנושא הזה למודעות, כי הוא מאוד מאוד חשוב והוא לא מספיק במודעות כיום, ולייצג את ישראל בכבוד בתחרות העולמית. אז אם התחברתם, אשמח להצבעה שלכם, ותודה רבה שצפיתם. ביי ביי.